חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על ה-ICO של SolarPay. מה זה SolarPay, אוקיי? SolarPay היא בעיקר לאנשים שנמצאים במזרח אסיה, זאת אומרת פיליפינים, תאילנד. מסתבר שיש הרבה חברות, אנחנו יודעים את זה, הרבה חברות באסיה שמעסיקות עובדים בפיליפינים, כי כוח עבודה זול. עכשיו, מה שקורה, החברות האלה בעצם כל חודש משלמות משכורת לאנשים האלה שנמצאים בפיליפינים, אוקיי? מה הן עושות? לוקחות את הרווחים שלהם נגד חברה אוסטרלית, לוקחת את הדולר האוסטרלי, מעבירה אותו לאקסצ'יינג', לבורסה, כדי שהיא תוכל להמיר אותו לפזוס, למטבע של הפיליפינים לדוגמה, מעבירה אותו ושולחת להם את הכסף שהם יוכלו, זה לוקח, שהם יוכלו להשתמש בו, זה לוקח בין 3-5 ימים, והם משלמים על זה בערך בין 2-2.5% רק על האקסצ'יינג' הזה. אמרתם אקסצ'יינג', אמרתם איטיות, אמרתם יקר, אמרתם ICO. אוקיי? אז זה אומר. מה זה אומר? החברה הזאת SolarPay בעצם, החברת האם זה סולריום או משהו כזה. SolarPay זה חברה שקיימת כבר הרבה זמן, אוקיי? עכשיו מה שהיא עושה זה היא אומרת, בואו תקנו את הטוקנים שלנו, הטוקנים האלה תוכלו לשלוח אותם לאנשים עצמם, ואנשים עצמם יוכלו להוציא את הכסף במטבע המקומי, בפזו. איך זה קורה? הם עושים את האקסצ'יינג'. אממה, זה ייקח 10 דקות או רבע שעה, והעמלה תהיה אחוז. אחוז במקום 2-2.5%. זאת אומרת, כל החברות הגדולות האלה, ואני מדבר, רבותיי, החברה הזאת כבר עובדת עם 500 פלוס חברות, אתם רואים פה 500 פלוס חברות, עם 10,000 מועסקים בחברות האלה, 10,000 מועסקים בפיליפינים מחוץ נגיד לאוסטרליה, המחזור החודשי של העברות האלה כרגע זה 10 מיליון דולר, אוקיי? ויש להם עוד דבר שזה עוד איזה קיק כזה קטן, שהם עושים גם הלוואות, מייקרולון, הלוואות קטנות וביטוח, אבל לא נתעסק עם זה, הם יעשו את זה בעתיד, אוקיי? זאת אומרת, החברה הזאת כבר, SolarPay, מתעסקת עם 500 פלוס חברות שמשלמות לאנשים מחוץ למדינה מערבית, למשל מחוץ לפיליפינים, משלמות את זה לפיליפינים. הן מעבירות, תראו, every year, כל שנה, multinational outsourcing company remit 250 מיליארד דולר. 250 מיליארד דולר בשנה מועברים ככה. עזבו מי למי, מהחברה לבן אדם, והם מפסידים בין 2-2.5% ובין 3-5 ימי עסקים. זה המון רבותיי, אם אנחנו עושים את זה תוך רבע שעה ועם אחוז בלבד של עמלה או של פי או של מס, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. אתם קולטים מה הפוטנציאל. עכשיו, רוב החברות שעושות את זה, כן, הם עדיין לא בקריפטו. הם עדיין לא נכנסו לכל הקריפטו הזה. אז תארו לכם מה יקרה שהם ייכנסו לקריפטו. מלא אנשים חוסכים מלא כסף, חוסכים מלא זמן, ווין ווין, נכון? אוקיי. אז כרגע ה-ICO הזה הולך להיגמר בעוד 13 שעות ו-49 דקות. הסופט קאפ הגיע, הוא היה ב-7 מיליון דולר, זה 7.8 מיליון דולר, וההארד קאפ, כאילו הם רוצים להגיע המקסימום עד 20 מיליון דולר. עכשיו בוא נגיד שהם יסיימו את זה בסביבות ה-10 מיליון נגיד, 10 מיליון, בוא נוציא רגע את המחשבון. אוקיי, אז אם אנחנו נגיד, ה-ICO הזה יגמר ב-10 מיליון דולר, כן? שהם גייסו, אם נחלק את זה ב-40 סנט, אנחנו נקבל שווי שוק של 25 מיליון דולר. 25 מיליון דולר ל-500 פלוס חברות, יהיו פי 2 חברות שירצו את הטוקן הזה, כי זה יחסוך להם מיליונים בעברות האלה, זה כלום 25 מיליון דולר. ולמה אני אומר את זה כלום, אוקיי? שימו לב שיש חברה מאוד מאוד דומה, עושה טיפה דבר אחר, אבל פונה לאותו קהל יד, ופחות או יותר עושה את אותן דברים. אנחנו נראה אותה בקוין מרקט קאפ, היא נקראת OMG. OMG, כרגע במקום ה-23 בקוין מרקט קאפ, עם שווי שוק של מעל מיליארד דולר וחצי. מעל מיליארד דולר וחצי, ואני מדבר איתכם על סולה שכרגע, אם זה ייגמר ב-10 מיליון, אנחנו נגיע רק ל-25 מיליון דולר שווי שוק. עכשיו, חצי מהטוקנים הם משחררים, חצי הם משאירים אצלהם. שזה לא, אבל סבבה.
בקיצור רבותיי, אם סולה ICO יגיעו למרקט קאפ נגיד אפילו לא נגיד 16 דולר, יגיעו ל-10 דולר, מ-0.4 ל-10 דולר, וחברה שכבר קיימת ויש לה כבר את כל מה שצריך בכדי לעבוד וכבר עובדת, יש לה גם כרטיס אשראי, אנשים יכולים ללכת לכספומט, להוציא את הכסף במטבע המקומי שלהם, במטבע המקומי שלהם. הרבה חברות יקנו את הטוקנים של סולפיי, כן? ועם זה ישלחו את הכסף כביכול לפיליפינים, האנשים יקבלו באפליקציה שלהם את הטוקן, ותוך שנייה יכולים לעשות אקסצ'יינג' למטבע המקומי שלהם, אוקיי? אז אין שום סיבה שה-ICO הזה לא יצליח, הוא יהיה בבורסה אחת שלא לא הכי מוכרת, הוא יהיה באמצע ינואר, אבל אחרי זה בטח ייכנס לאקסצ'יינג' היותר מוכרים והיותר גדולים, הבורסות היותר גדולות. בקיצור, no brainer מה שנקרא, win-win situation, כולם מרוויחים, בשביל זה זה בדיוק הקריפטו נועד בשביל הדברים האלה, חוסך זמן וחוסך מלא מלא כסף. אוקיי, טלפון קצר, הפריע לי, אבל הכל בסדר. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים להשתתף ב-ICO הזה, מה אנחנו צריכים לעשות בעצם? אנחנו צריכים, מי שחבר בקבוצה של הקריפטו טריידר, אני מזכיר לכם, הקריפטו טריידר, יש לנו את הערוץ הזה, אני לא אגיד לכם את הכתובת וזה, כי זה מתוך הקבוצה שלנו בטלגרם, יש קבוצה בטלגרם, שמי שחבר בה, אתם יכולים להצטרף לקבוצה הזאת בתרומה של כמה שאתם רוצים, פשוט שולחים לו הודעה פה דרך היוטיוב, הוא נותן לכם כתובת להעביר לו כסף, וכמה שתעבירו תעבירו, ואז אתם מצטרפים לקבוצת הטלגרם, סליחה, ואתם יודעים על ICO כאלה למשל, שהם באמת אמורים להיות מאוד מאוד מוצלחים. דרכו עושים את זה. עכשיו, אם אתם רוצים לבד לעשות את ה-ICO, יש פה בדיוק הוראות איך לעשות את זה, אבל שם אתם צריכים לעלות מסמכי זהוי, אוקיי? שזה, זה, אנחנו בתור קבוצה מגיעים, אז אנחנו לא צריכים, ויתרו לנו על זה, בתור קבוצה לא צריך לעלות מסמכים ואנחנו נשארים אנונימיים, אוקיי? אז איך שאתם רוצים, מי שרוצה שידבר איתו, תעבירו לו כסף, תקבלו את הלינק ותוכלו לקבל דיל יותר טוב על הטוקנים, או שאתם נשארים ב-0.4 עם מסמכים שאתם צריכים לעלות, הכל בסדר, אוקיי? אז זה ה-ICO של סולפיי. אני נראה לי שזה מגניב, לא עושים יותר מדי, 250-500 דולר, יוצא לנו 1250 טוקנים, תכפילו את זה, אם מסיגו הגיעו ל-16, נגיע ל-10, עשינו 12,000 דולר, בחצי שנה, שנה הקרובה, זה סבבה לגמרי. אבל אנחנו לא יודעים מה יהיה, ולא לשים כסף שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להפסיד, אוקיי? זהו, אז אני אשים לכם את הלינק של ICO בתיאור של הסרטון הזה, אתם מוזמנים לעשות לייק, לייק לעמוד הפייסבוק, לדבר איתי, להתקשר, טלפון עניינים, אפילו בשבת לא נותנים לי לנוח. אפשר לנוח טיפה בשבת. אז שיהיה לכולנו שבוע מענה, זה הרבה כסף. אז יאללה, נתראה בסרטון הבא, ביי. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel